אבל מה? לבבכם ואחרי עיניכם. שימו לב רבותיי ובואו תעקבו אחריי. מה כתוב בפסוק? ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל אני אשאל אותך אם זה הסדר הנכון. איך זה עובד? קודם עיניים ואחרי זה לב או קודם לב אחרי עיניים? קודם כל אני רואה, עין רואה, לב חומד. למה הפסוק כתב הפוך? אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אחרי עיניכם, אחרי לבבכם, אני צריך את כתוב, לא? בסדר נכון? אתם יודעים מה התשובה? מה שהלב רוצה לרצות זה מה שהעיניים רואות. רבותיי, אתם יכולים לראות 10 אנשים רואים אותה פעולה. זה מסביר את זה כך, תראו כמה פרשנים יש, וזה מסביר כך, למה? זה הלב שלו מושך אותו לשם, וזה הלב שלו מושך אותו לשם, וזה מתאים לו להגיד כך, וזה מתאים לו להגיד אחרת. שני אנשים רואים אותה פעולה. זה שונא אותו, ישר מדבר עליו רע. זה אוהב אותו על כל פסעים תחסי אהבה. רבותיי, זה אותו מעשה, מה קרה? הלב שלו קדם לעיניים שלו, והלב שלו קדם לעיניים שלו. זה קודם כל אני שונא אותו, ואם אני שונא אותו אתה רע. מה שאני רואה לא טוב. זה אוהב? אוטומטית הוא רואה הכל טוב. אמא אוהבת את הבן שלה? בשבילה תמיד הוא טוב. תמיד הוא טוב. מה שלא יהיה, הבן שלי זהב. לא משנה, לפעמים הבן שלה הוא מלא קורוזיה גם, אבל הוא זהב. חלודה כולו, אבל הוא זהב. זה הבן שלה. לא יעזור לאף אחד שום דבר, זה הבן שלה. אין על מה לדון בכלל. צריכים לדעת רבותיי שהכל מתחיל מפה. מהלב. ובשביל זה אומר הפסוק, יכול לבבות דורש השם. רבותיי, כשאני חי עם לב, שהלב שלי למלא בגעגועים, בכיסופים, ברצונות אמיתיים, לשם יתברך, לאמת, לחתירה לאמת, להגיע לאמת, להיות בן אדם מושלם, יש לי סיכוי לעלות למעלה. רבותיי, כשהלב מלא שטויות, שהלב מלא אבלים, שהלב מלא רצונות רעים, רצונות שליליים, שהלב מלא בתככים, שהלב מלא בקנאה, שנאה, תחרות, רבותיי, אחריתו מי ישורנו? מי ישורנו? מי יכול להבין רבותיי לאן האדם הזה יכול להתגלגל? אין לזה לא קצה ולא גבול ולא סוף. אבל אדם שהוא טוב עין הוא יבורך. העין שלו טובה, מאיפה זה מתחיל? זה לא מתחיל מהעין, זה מתחיל מהלב. הגמרא אומרת קלה שעיני היפות, כל גופה לא צריך בדיקה. כך גמרא בכתובות. מה זה אומר? יש לה עיניים יפות, יש לה עין טובה. לא צריך לבדוק אותה, הכל טוב.